פה אני מדבר איתכם על נושא פתרון שחיכיתם לו 100 שנים. נושא תיקון מדרגות שבורות. יש פה מדרגות שבורות ויש פה מדרגות דיוי ועמי מוזאיקה. וכדי לתקן מדרגת מוזאיקה שבורה אנחנו צריכים הגיע מחוץ לארץ קרמיקה, דמוי מוזאיקה של גרנית פורצלנית, של עזרה מאוד מיוחדת. שימו לב, אני אקח את הגרנית פורצלן, אני מניח אותה על המדרגה, חותך את הקרמיקה, ואז הקרמיקה נלבשת על המדרגה, ונהיינו חלק אינטגרלי מהמדרגה. לכן הבאנו פה פתרון משמעותי להחלפה, במקום להחליף מדרגות או לעשות מוזאיקות, פשוט ניתן לחדש אותן ולהבין הכי קרמיקה דמוי גרנית פורצלן. אז תודה שראיתם את הסרטון ותתקשרו על מנת שבאמת אני אסתדר לכם את המדרגה על הכיפק. שלום. שלום.